בישראל יכולות לעבור הפלה באופן חוקי, ובלבד שיקבלו אישור מוועדה להפסקת הריון על פי קריטריונים מסוימים. לכאורה מדובר בחוק ליברלי למדי, ובפועל נשים רבות, בעיקר בגילאים שבין 18 ל-40, לא נמצאות בתוך הקריטריונים האלה, והתוצאה היא כ-20,000 הפלות לא חוקיות כל שנה. תעשייה שממש מאוד מסוכנת לציבור עם השלכות טרגדיה אמיתית. עורכת הדין עירית רוזנבלום, מייסדת ומנכ"לית ארגון משפחה חדשה שלום. ודוקטור אלי שוסהיים, יושב ראש אגודת אפרת שלום. למי שלא יודע, זו האגודה שמשדלת נשים לא לעשות הפלה. תבוא, אנחנו כבר נדאג לך, העיקר שתולידי את הוולד. איך את רואה את זה, עירית רוזנבלום, את התעשייה הזו? נדמה לי כתבה של שוש מולה בידיעות, נכון? שחשפה 20,000 הפלות, מקרי מוות, מקרי מחלה, מקרי עקרות לכל החיים וכו' וכו'. זה דבר נורא. זה דבר נורא שבכלל יש 50% הפלות חוקיות ו-50% שאינן חוקיות, אבל זה דבר לא פחות נורא שזכות האישה על גופה הפכה לזכות הוועדה על גופה. העובדה שנשים שמבקשות לבצע הפלה לא יכולות לומר את האמת. הן מופיעות בפני ועדה ומציעות סיפורים. הוועדות אגב כמעט מאשרות את כל ההפלות. אבל אני שואלת את עצמי מדוע לכל הרוחות האישה צריכה להופיע בפני ועדה מול כיתת יורים אבל את אומרת שהוועדות מאשרות כמעט את הכל. מי שלא יודע, הקריטריונים שהוועדה מאשרת הפלה זה אם את מתחת ל-17 מעל 40, שזה נסיבות של גיל. אחר כך אם זה לא מבעלך, זה סעיף הסל. אם היא בת 18 עד 40 והוולד בריא, היא צריכה לשקר ולהגיד שזה לא מבעלך. וזה שקר שבפני הוועדה. מרבית אנשים, הנתונים מדברים בעד עצמם, למעלה מ-50% מהאנשים נאלצות לומר לא אמת על מנת לקבל את אישורה של הוועדה, שאומנם היא איננה קשה, אבל אני שואלת את עצמי מדוע אנחנו כנשים חייבות לעמוד בפני ועדות כאלה. מה תענה לה? או החוק הישראלי הזה. אני לא זה שאני דאגתי שתהיה ועדה, אני רק דואג בתור רופא, כמו שבאמת הכנסת, כל מי שעסק בנושא הרפואה, צריכה לגרום שלפני שאישה החליטה, ההחלטה שלפי דעתי, מתוך ניסיון של יותר קרוב 50 שנה, זו החלטה גורלית ביותר. אין מישהו שתגיד שהפלה זה דבר פשוט. אז בוודאי שהיא צריכה לקבל הסכמה מודעת, היא צריכה לקבל מידע. אם אנחנו ניתן את האפשרות שכל מי שרוצה לבצע פלות, בוודאי הוא לא יפסיד מזה כלכלית, הוא ירוויח, בוודאי שהוא לא כל כך יהיה מעוניין שהיא לא תעשה הפלה. כל הפלה שהוא לא יאשר, בוודאי שזה יהיה הפסד. אבל שצריך להיות איזה גורם שנותן מידע. זה בדיוק מה שהכוונה של הוועדה. רק אני גם כן מסכים שהוועדה אני מסכים מידע. הבעיה שלי עם החוק. הבעיה שלי זה שבין גיל 18 לגיל 40, אם אישה רוצה לקבל אישור בישראל להפסיק את ההיריון, היא צריכה לשקר ולהגיד שזה לא חייבת לא חייבת לשקר. אם אנחנו נסתכל בתוך החוק, אנחנו נראה שהסעיף בולט ביותר. זה סעיף בריאות האישה. לאמיתו של דבר בתור, ואני יכול להגיד, הסיבות הרפואיות אמיתיות, גופניות ונפשיות, שמחייבות באמת להפסיק הריון, זה באמת מעטות ביותר. אבל במציאות הסעיף הזה הוא מאוד מנופח. מדוע? מאחר שכל אישה יכולה להגיד שיש לה בעיה כלכלית, וזה מלחיץ אותה. וזה המקרים שבאמת אגודת אפרת עוסקת, ובגלל זה אני יכולים להיות שמחים שלפי הדוח של משרד הבריאות, המספר הפלות האלה ירד ב-48%. אז מה שדוקטור שוסהיים אומר בעצם שיש שם סעיף סל, שנקרא בריאות האישה, ואפשר גם לנפח קצת, להגיד, אני נורא לחוצה, אני נורא עצבנית, אין לי לפרנס אותו, יש לזה השלכות בריאותיות, ואז יאשרו לה את זה. אז אני שואלת אותך, איזה מין צורך יש לזה? אני צריכה לבוא ולהמציא שאני עצבנית, שהדברים גם יירשמו בפני איזושהי ועדה, שאני לא יודעת לאן זה עולה. זה הרי סוג אחר של מריחת העניינים. אין דוגמה מקבילה של גבר שצריך להופיע בפני ועדה כלשהי על מנת לבצע איזו התערבות כירורגית. לא יעלה על הדעת. זו התערבות כירורגית שלא קשורה בהמתה של ולד, שלפי הדת הוא כבר דבר חי. קודם כל זה בשלבים המאוד מוקדמים, אפילו לא נקרא לכך ולד, זה שלבים התהוותיים. אבל משום שאני אישה, ואישה היא זו הנושאת 9 חודשים את העובר ברחמה, ואחר כך צריכה כל חייה להמשיך ולגדל אותו, זוהי אחריות עצומה. ואני חושבת ששיקול הדעת, אין להתייחס אליי
כאישה שלא מסוגלת להגיע למקורות המידע, או שלא מסוגלת להגיע לרופא, וזה תפקידו של הרופא, להבהיר את כל הסיכונים, היתרונות והחסרונות, מדוע צריכות להיות ועדות שמעמידות את האישה כקלת דעת, לא מסוגלת להגיע, זה מפגע פמיניסטי. אני אשאל אותך אחרת. אם המצב כל כך טוב, כפי שאתה מצייר אותו בוועדה, אם היא נותנת מענה, למה יש 19 או 20 אלף הפלות חוקיות? מי 20 אלף האומללות שצריכות ללכת לכל מיני קליניקות מפוקפקות ואחר כך לגמור איך... לא בגלל שהוועדה לא אישרה את הוועדה, לא אישרה את הוועדה מאחר שכולנו יודעים ש99% הוועדות מאשרות. אין כמעט מקרה מאחר שאין ועדה, נשים שלא רוצות להיחשף, פשוט מאוד. אז מה שאתה אומר, שנחשפים, שזה סכנה נוספת, לפני הוועדה. החשיפה. רגע. אף אישה שהגיעה לוועדה, אז היא לא קיבלה את המענה של הוועדה, ולא רק זה, אם ועדה א' לא מאשרת, יכולה ללכת לוועדה ב', ואם לא היא תלך לבית חולים פרטי, שהם רוב הבתי חולים שמבצעות את הפלות מהשלום. אבל בעצם בתשובה שלך אתה חושף את הבעייתיות. הבעייתיות שבה עשרות אלפי נשים כל שנה בישראל, אין להן פרוצדורה שלא כוללת באמת התייצבות מול האח הגדול, מול השלטון. או שהיא צעירה, או שהיא לא נשואה, או שהיא משהו, או שאני לא יודע מה. ולמה צריך לעבור באמת? עובדה שיש 20 אלף כאלה שבסוף גומרות עם הסריגה ביחד. בסופו של דבר צריכים לדעת שזה לא המצאה של מדינת ישראל. בכל העולם הנושא של הפלות זה דבר רגיש ביותר. כשבסופו של דבר עוסקים בחיי אדם ועוסקים בבריאות של האישה. וכל אחד יודע שביצוע של הפלה זה פעולה מסוכנת ביותר. נקודה דוקטור שוסי, הבנתי, סיכום שלך גם התייחסות לבכל העולם, כי בארצות הברית זה ויכוח הכי קורע עד רגע זה. אלה הם ויכוחים שבאמת אתיים, מוסריים, דתיים. לגופו של עניין, אני לא חושבת שאפשר להכשיר ויכוח אתי ומוסרי בדרך כל כך בלתי מוסרית, כמו להעמיד נשים בפני ועדות שהן, כפי שאמר שוסן, ואין בינינו ויכוח, חושפות מידע שאולי הוא רגיש והיא לא רוצה שמישהו ידע אותו, והן גורמות לנשים לשקר, וגם על כך אין ויכוח. הוא אומר, הוועדה תאשר, תשקרי בכיף. ולכך, כמובן, אי אפשר להסכים. צריכה להיות פרוצדורה של מידע, של ביצוע בצורה מבוקרת של ההפלה, זכות האישה על גופה ולא זכות הוועדה על גופה. זה מה שאני אומר. היה פעם איזשהו סעיף כזה בחוק, ואחרי שנה הוא נעלם, נכון? לפני 30 שנה, הסעיף הסוציאלי. הסעיף הסוציאלי, ולאחר שבוטל הסעיף הסוציאלי, ואנחנו עמותת אפרים לא היינו בעד לבטל את הסעיף, בגלל שאני ידעתי מראש שהסעיף הזה יופיע בבריאות האישה. עובדה היא שלאחר שבוטל הסעיף הסוציאלי הזה, מספר ההפלות עוד גדל. לא פתרנו את הנושא, אבל הוויכוח היה מאוד מעניין. לא ללכת, תודה רבה לכם. עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו בנושא בכלכלה בבית המכרזים הראשון. שומעים אותנו עדיין. טוב, הצלחנו גם לקיים... זה לא סעיף הבריאות, הסעיף שההיריון איננו מבעלים, הוא הסעיף האחריה, הוא הסעיף... מישהו יודע, למישהו יש נתון סטטיסטי מסודר כמה הפסקות יש מהסעיף שזה לא מבעלי וכמה הפסקות... כן, מעל 50%. אישה שתעשה זאת שזה לא מבעלי, היא מסתבכת. ואז שברגע שהיא תרצה להתגרש, בסופו של דבר... מדוע היא מסתבכת?